חברים, כאן הלל בעוד סרטון חדש, והיום נלמד איך מורידים פרדי, כמובן איך שאני עושה בשורטס ובסרטונים. אז פשוט אתם הולכים לגוגל פליי או לא יודע, לאפסטור, כותבים פרדיס או פרדי איך שאתם רוצים, ויש לכם תמונה של דובי כזה עם שיניים. אז תלחצו על זה, יש שם אחד שמחזיק מיקרופון, יש שם אחד שלידו כתוב 2, יש שם אחד שיש שם איזה ארנב כזה ירוק, זה פרדי 3. פרדי 4 הוא מפחיד, אז אני לא ממליץ לכם כל כך. זה פשוט זה פרדי עם שיניים, ויש לו דם על השיניים ציפורניים, כן, מפחידות. וגם זה, תקשיבו, פרדי 5 ופרדי 6, אתם כותבים פרדי 5 ופרדי 6, ויש לכם פרדי קטן כזה עם מאחוריו הרקע כדורים, והוא מחזיק כאילו את המצלמה, תורידו, ויש שם פרדי 5, זה פרדי שיש שם צד כחול, צד לבן, וזהו. זה הסרטון להיום. ותגיד תודה מי שכתב לי בתגובות באיזה סרטון. אחי, אתה יכול לעשות סרטון איך מורידים את זה? אז בבקשה, קיבלת. ותודה הלל העורך. תודה. סתם, אני לא עורך. ביי.